באמת, אני עשיתי שינוי לפני כמה שנים בחיים שלי, ואני הולך לדבר עכשיו על שינוי. אני בעצם הולך לקחת אתכם לאתיופיה. מישהו היה באתיופיה? מישהו נולד באתיופיה? ההרצאה הזאת על שינוי היא באמת הרצאת מנהיגות, השראה והעשרה. יש לי גם המון הרצאות, העשרה נטו על תרבויות שונות, מצפון קוריאה ועד הודו ואתרים אקזוטיים רבים. שינוי הוא קריטי לא רק לחברות וארגונים, לא רק לבני אדם, אלא גם לחברות societies, מה שנקרא, לא רק companies. חברות, תרבויות רבות לא עמדו ולא שרדו את מבחן הזמן, החל מרומא, או אנחנו רואים פה את המונגולים, את המאיה, כי הם לא ידעו להיערך ולהתמודד עם שינויים. כשמחכים שהשינוי יגיע ולא נערכים אליו בצורה פרואקטיבית, בסופו של דבר זה נכשל. זה יכול להיות שינוי סביבתי, פוליטי, צבאי, דמוגרפי, כלכלי וכולי. אין הבדל בין שינוי אם הוא בא לחברה ותרבות או אם הוא בא לארגון. בסופו של דבר, גם ארגונים הם סוג של חברות, כמו שהזכרתי קודם, שצריכות להתמודד כדי לשרוד. ואנחנו מדברים על המון סוגי שינויים, טכנולוגיים ורגולציה ולקוחות ומתחרים. אתם רואים פה כמה חברות שקרסו בעיקר בגלל שהם לא נערכו לשינויים טכנולוגיים בזמן. היו שמרניות, חיכו על הגדר, כמו נוקיה למשל, והאייפון יצא ומוטט אותם. והרעיון הוא ששינוי דורש שאנחנו נהיה פרואקטיביים, נתמודד איתו, ננהל אותו, ולא ניתן לו להגיע ולהפתיע אותנו. ועל זה אני רוצה לדבר. אני לפני שלוש שנים יצאתי לאתיופיה, וטיילתי שם חודש במסגרת העבודה שלי על ההרצאה על אתיופיה, והגעתי לעמק ההומו, זהו נהר ההומו, א', לא הומו בה', נהר מדהים באזור מאוד מאוד קשה למגורים, שבטים נידחים שלא מעניינים את ממשלת אתיופיה, וחיים שם בתנאים מאוד מאוד קשים, עם מסורות קשות ביותר של מאות ואלפי שנים, טקסי מעבר שנראים לנו פרימיטיביים וכל מיני מנהגים, הם מצליפים מאהבה בנשים שלהם, כן, יש דברים כאלה, הם מדלגים מעל שברים. אז טקס מעבר שמכשיר אדם להפוך מילד לגבר, יש להם דברים מהסוג הזה, מרתק, מרשים ומדהים. יש להם שם תופעה שאני רוצה להראות לכם קטע מתוך סרט עליה, אם אפשר להגביר את הסאונד. Nanti ada bulan mengapun ini bulan ini negara wong bersemati. Kemalai pun yang akan turun pun gudu masih kalung. Anjuran saya beli air. Anjuran agak kita ini tak kada etin kom salin asko maka minina amanti munanti ge amanti ge no inta inta ge da amoga abab ke ge khana iya sar da ki ko jura ki da khada gara me na go khana era kum baso nganda kina adu kum baso kharza My name is Lale Labuko. I'm from the Omo Valley. In 2 months, they killed 11 kids, Hindus. 11. I want to show for the tribe that these children are healthy. They are not cursed. One day, I'm going to challenge the elders. I'm going to save these children's life. እና ከዛ የራሱን ታሪክ ነገረ እንደገና እዛ ያለውን የሚንጊውን ነገረኝ ብዙ ነገር ከዛ በኋላ እኛ ግራቀንታ ወንተ ግዲና ባሊ ኩኑ ጻሉ እነ ዘርስም ኩኑ ፈኑ ወንዳሸው ታኩ ነው ምርገን ትጨላ አሁን ቀይ እንትይ እንደናና ከነ ወነ ጥለቂን ከሞ ወይ እሰሪ የረታን በኃይ ኮኮኮኮኮሳ We can't continue like this, but one day we'll come. You are one life, but you can save many.
אז עכשיו עוברות לכם בראש שתי שאלות. א', מה זה מינגי בכלל? ומה זה קשור אלינו למשאבי אנוש או לארגון? אז מינגי זו כללה, זו אמונה תפלה שנמשכת כבר מאות רבות של שנים בשלושה מבני שבטי האומו. שבט טקארה, אלה השבט שמופיעים בסרט. שבט טהאמר, זה אלה שקופצים מעל השברים, ושבט הבנה. והאמונה הזאת מפחידה אותם, כי הם בטוחים שילדים מסוימים מתוך השבט שלהם נולדים מקוללים. אם נמשיל את זה אלף אלפי הבדלות, כשילד אצלנו בהיריון עובר אבחונים למיניהם ואנחנו מגיעים למסקנה שיש בעיה, יש לנו את האופציה להחליט שאנחנו מפסיקים את ההיריון. להם אין את האופציה הזאת, הם לא יודעים לעשות את זה והם לא מבינים את זה, אבל הם בטוחים שהם יודעים להבחן בעיות אחרי הלידה. למשל, מינגי שיניים זה ילד שכשהוא מתחיל לגדל את השיניים, צומחות לו מלמעלה לפני הלמטה. זה אומר שהוא מקולל. מינגי בנות, אלו הם ילדים שנולדו לבנות מחוץ לנישואים, אוטומטית, וזה קורה הרבה, הם מקוללים. מינגי נשים, נשים נשואות שהזקנים לא ברחו בזמן על ההיריון ועל הנישואין, גם הם מקוללים, לפעמים גם תאומים ולידת עכוז. ומה הם עושים? הם פשוט הורגים את הילדים, או זורקים אותם לנהר, או חונקים אותם וקוברים אותם מחוץ לאדמת הכפר, כי הם מאמינים שהאדמה תורעל אם הם יקברו את הילדים. ומה מפחיד אותם במינגי הזה? הם בטוחים שאם הילדים יישארו, הם יביאו כללה, רעב, אסון, בצורת, מחלות, כל מיני דברים מוטלים על הילדים האלה. וברור לנו, כשאנחנו מסתכלים על זה, שלילדים האלה אין שום בעיה. וללה לבוקו, אותו בחור שראינו בסרט, הוא מנהיג אמיתי שיצא משבט הקרה, אבל להבדיל מרוב החברים שלו, אבא שלו התעקש לשלוח אותו ללמוד בתיכון. הוא הלך כמה פעמים בשנה 100 קילומטר יחף כדי לרכוש השכלה, ופעם ראשונה שהוא שמע על המינגי היה בגיל 15, כשהוא שמע בלילה צעקות, ואמא שלו אמרה לו, הרגו ילד מינגי, ואז היא סיפרה לו פעם ראשונה שלפני שהוא נולד היו לו שתי אחיות שהומתו בגלל הכללה, והוא כל כך הזדעזע שהוא החליט יום אחד, אני חייב לעשות שינוי. ואחרי כמה שנים הוא גדל ועזב את הכפר, ואני רוצה תכף להדגים לכם איך אנחנו לוקחים את השינוי שלה לביצע ומשליחים אותה לעולם שלנו. אבל לפני זה בואו נדבר קצת על הנושא של שינוי. שינוי מייצר המון המון רגשות, מנעד שלהם שחלקם חיוביים, כמו תקווה, כמו למשל התרגשות, אופטימיות, ציפייה. כשיש לנו רגשות חיוביים, הם רותמים וקל לנו לשתף פעולה, לקחת את העובדים ולגרום להם לשתף, או את הלקוחות, או כל אדם אחר שקשור. אבל יש גם רגשות שליליים, או באמצע כאלה, כמו אדישות, חשדנות, ויותר גרוע, חשש, פחד ורבים נוספים, ואלה רגשות שיוצרים חסמים והתנגדויות לשינוי. הם מבוססים על פרדיגמות, כמו שדיברו עליהם קודם, כל מיני תבניות חשיבה מקבעות. והפחד הוא האויב הגדול ביותר של השינוי, והפחד מהמינגי זה בדיוק מה שמנע מהשבטים האלה להפסיק את ההרג. מאות שנים, מאות ילדים כל שנה נרצחים, כאשר שבט הקרה הצטמצם ל-1400 איש בגלל שהם פשוט הרגו את עצמם למוות, שבט שממנו בא ללה. והפחד זה בדיוק הרעב, המחלות, הבצורת, המוות, הם מאשימים את הילדים. מה עשה ללה? הוא אמר לעצמו, אני חייב לייצר שינוי שיגרום לאנשים לא להסתכל על ילדי המינגי כמקוללים, אלא כמבורכים, והוא התחיל באינטואיציות שלו. הוא לא אדם מנוסה בתחום הארגוני, אבל באינטואיציות שלו הוא פעל בצורה שאני מצפה שכל ארגון כשהוא רוצה לעשות שינוי יבצע. ובואו נראה מה הוא עשה. בשלב הראשון הוא היה נואש. אז הוא פנה לזקני הכפר ואמר להם, תנו לי לקחת ילדים אליי הביתה, זאת אשתו, תנו לי להרחיק אותם, הם לא יזעמו לכם את האדמה, ואני אציל אותם ויגדל אותם. והיו כמה זקנים מכמה כפרים שירשו, זקני הכפר זה אנשים בגילי, רק שתבינו, אבל זה התוחלת חיים, והם המנוסים והחכמים, הם אלה שאוכפים את החוקים, והם באמת התחילו והצילו שישה ילדים, אבל מהר מאוד הם קרסו, כלכלית, מנטלית, זה פשוט בלתי אפשרי, וזו הייתה הפעולה הראשונה הנואשת. בשלב הבא, הגיע תייר אמריקאי, צלם בשם ג'ון רו, הוא הבמאי של הסרט שראיתם קטע ממנו, וללה היה מדריך המסע שלו, והוא סיפר לו על התופעה, והם יחד החליטו שהם חייבים לעשות צעד. ג'ון חזר לארצות הברית,
גייס כספים, הם הקימו עמותה בשם הומו צ'יילד, שהתחילה לבנות בית מחוץ לכפרים, ולתת, זה לא בית יתומים, כי לילדים האלה יש הורים, אבל לתת להם מחסה ולהציל אותם, וברבות השנים מ-2008 ועד היום, הם הצילו כבר 50 ילדים. אני ביקרתי שם ב-2015, הילדים הולכים וגדלים, יש צוות של 23 אנשים שנותן להם חינוך וטיפול, ברמה שהילדים הרגילים בשבטים, לא זוכים לקבל. הילדים האלה מדהימים, יפים, בריאים, ואין להם שום בעיה, אף אחד שבא במגע איתם כמובן לא מקולל. ופה ללה זיהה עוד הזדמנויות. קודם כל, הילדים האלה תמיד מאשימים אותם בכל צרה, ובאותה תקופה התחילה בצורת, וכמובן אמרו, לא הרגנו את הילדים, הם אצל ללה, וזה גורם לבצורת. הוא היה חייב להפחית עוד פעם ניטרול של איום, וג'ון אסף כספים, והם התחילו להוליך מים. האנשים האלה חופרים בורות לעיזים, ונאלצים לשתות את אותם מים מזוהמים. זה גורם להם למחלות ובעיות וצרות איומות שהילדים מואשמים בהם. אז ג'ון אסף כספים, יצרו הובלה מסודרת של מים, וגם מתקני טיהור מים, כדי קודם כל להפחית את האיום. ובשלב השני, הוא אומר, יש לי ילדים בריאים, מעולם לא ראו ילדים במצב הזה, גדולים ויפים, בואו ניקח אותם לכפר ונראה להם שאין שום בעיה עם הילדים. אז הוא לקח את הילדים לכפר, הציג אותם, וזה יצר סחרחורת עצומה. חלק מהאנשים היו בהלם, הם מעולם לא ראו ילדים מקוללים בחיים, אבל חלק מהזקנים נורא נבלו, ואמרו לו, אם אתה לא אף מפה תוך 5 דקות, אנחנו הורגים אותך עם הילדים. והוא הסתלק, הוא רצה לכבד, הוא נותן כבוד, הוא תמיד מראה להם שהוא מבין אותם ומכבד אותם. השלב הבא, הוא יוצר רתימה של גורם חיצוני שיפעיל לחץ. זה תהליך קצת מסוכן, הוא לקח את ממשלת אתיופיה, והם באו עם הצבא ואמרו להם, אם אתם הורגים ילדים, אתם רוצחים, אתם תצטרכו לשבת בבית סוהר. מה שהם עשו, הם הפסיקו להרוג את הילדים והתחילו להרעיב אותם למוות. הילדה הזאת קיבלה כל יום כמה טיפות מים, וללה הציל אותה אחרי שבועיים שהיא כבר נראתה ככה, והיום היא חיה שלמה ובריאה. אבל זה היה צעד שיצר לחץ חיצוני מאוד מסוכן. זה חשוב, אבל זה מאוד בעייתי, כי אסור לכפות את השינויים. אנחנו כופים את השינויים מבחוץ בלי שתהיה קבלה. אני אתן לכם דוגמה. אם יבוא עכשיו איזה נורווגי ויגיד לעם ישראל, תפסיקו לעשות ברית מילה, כי זה ברברי. האם אנחנו נפסיק יום אחד לעשות ברית מילה? ברור שלא. שינויים צריכים לבוא מבפנים, אבל זה היה אמצעי נוסף, ואז הוא התחיל להבין מה הוא צריך לעשות. הוא פנה לבחורים קריזמטיים ומשכילים ומנהיגים טבעיים בשבטים, ושכנע אותם בעמדתו, אנשים שהוא הכיר, ונתן להם להתחיל לטפטף את השינוי מבפנים, והם יצרו כל מיני מפגשים, מועצות זקני הכפר, הנה אנחנו נראה פה כזאת מועצה, וככה באיזשהו שלב אחרי כמה מפגשים כאלה התחיל להיווצר תחושה שחייב לבוא שינוי, והשינוי הזה היה שינוי פנימי ולכן הוא עבד, ומועצת הזקנים, ואני עושה את הכל על רגל אחת כי אני פה ממש בפורמט ט', זה מלחיץ, אבל אני מנסה בכל זאת להספיק, הזקנים הצביעו לנסות ולהפסיק את המינגי, ועכשיו היה צריך קצת מזל. מזל אף פעם לא מזיק לשום פרויקט. אז ביולי 2012, בדיוק ביום הולדת שלי, הם נפגשו, וכשחותמים על ההסכם, שוחטים תלה למען התוהר, מפנים את המקום, נדרש הנס, ואז רואים את זה בסרט, מתחיל מבול אחרי תקופת בצורת ארוכה, והזקנים כמובן השתכנעו שזהו זה, הדבר הזה עובד, ועד היום הם הפסיקו בשבט הקרה בלבד. שבטים אחרים עדיין עושים את המנהג להרוג את הילדים. אז מה? איך אנחנו לומדים ואיך אנחנו משליחים מזה על הארגונים שלנו? לא נדבר רק על משאבי אנוש, כל הגופים בארגון שלכם עוברים שינוי והם צריכים לדעת לעשות אותו נכון. אז תראו מה ללה עשה. קודם כל, הוא מיפה את בעלי העניין וניתח את הפחדים שלהם. זה צעד ראשון, להבין את העמדות, הפרדיגמות והפחדים. בשלב השני, אחרי שהוא זיהה את כל ההתנגדויות, הוא יוצר אמפתיה. הוא חייב להבין מאיפה זה בא, ולא להתנסה ולהגיד להם אתם טועים. השלב הבא, צעדים להפחתת הפחד, ולייצר מנהיגות. הוא המנהיג, הוא מינה מנהיגים מבפנים, והמנהיגות של השינוי ממוקדת תוך כדי כל האמפתיה הזאת, ורותמת את המתנגדים, נותנת להם תחושה של הבנה, ויוצרת איתם קבוצות עבודה, שינטרלו את הפחדים, ויתנו להם הרגשה שזה הגיע מהם,
זה שיתוף פעולה הכרחי. כל פעם שאנחנו ננסה לכפות שינוי, הוא יתקל בקשיים והתנגדויות. אם אנחנו מסתכלים על התמונה הקבוצתית הזאת, זה באמת דור העתיד, הם המשכילים, והם הולכים להמשיך בשינוי הזה גם בעתיד, ואנחנו יכולים לעשות את זה כהרצאה או כתהליך בארגונים שלכם, על מנת לאפשר לאנשים ללמוד איך לעשות שינוי מנהיגותי, אמפתי וניטרול התנגדויות. תודה רבה על ההקשבה.